בני, בני מרקוביץ', אבא של זיו, שהוא מטייל עם ינאי, ינאי רימון. הם נפגשו במקסיקו, אחרי שכל אחד מהם עשה חלקים אחרים במרכז אמריקה. הם יצאו לטיול, הם בני 25, יצאו לטיול, חבורה של חיילים שהיו בשירות ארוך משמעותי, חיכו לסיום הקורונה כדי לצאת לטיול הגדול שלהם. נפגשו במקסיקו לחוויה האחרונה משותפת, עם ארבעה חברים מסדרות ועוד שלושה חברים שהצטרפו מאחד הצוותים. במסגרת הבילוי הם החליטו לסחור מדריך בצורה מסודרת, לצאת לטייל בשמורה. יצאו בסביבות 4 אחר הצהריים באחד המעברים מעל הנחל. ינאי החליק, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק איך. הוא החליק, נפל לתוך חלק הכי סואן של הנחל, חלק שמרכז בתוכו כמות מים גדולה מאוד. הוא נסחף במורד. שלב מסוים הם עוד ראו את הראש שלו אחרי נפילה אחת, רצו מיד במורד הנער במטרה לפגוש אותו ולהציל אותו למטה. הם ירדו למטה בתוך סבך, אני לא בדיוק יודע איך הם עברו את זה, אבל הם ראו שהם לא מצליחים לראות שום דבר. יצרו קשר מיידי עם חברת הביטוח שהפעילה את חיליק מגנום. הם כולם התגייסו, משרד החוץ נכנס לתמונה. נוצר איזשהו איחוד של כוחות, כבר בשעה הראשונה נשלחו רחפנים לחפש עם אמצעי ראיית לילה. כשהחושך ירד והבינו שכבר לא יכולים לתרום כלום, חיכו לאור ראשון. באור ראשון הם התארגנו ליציאה באזור שהוא קשה מאוד מבחינת התקשורת. הם הקימו חפ"ק זמני, אחד למטה, חפ"ק למעלה, שהוא היה בקשר סלולרי איתנו, במטרה להיערך לחיפושים באור היום. בינתיים אני יחד עם המשפחה נסענו למטה של חיליק, קיבלנו הסברים, קיבלנו את פחות או יותר תוכנית העבודה המתוכננת, שהיא בעצם בנויה על צוות מקצועי שחיליק שלח כבר בערב הראשון בתיאום משרד החוץ, וצוות אחר שיצא לטיסה היום בצהריים שהוא יגיע מחר. אנחנו הבנו שיש שעות של יום של אור שהן קריטיות, לכן עם המשפחה ועם חברים ניסינו לבנות איזושהי תוכנית פעולה ראשונית על בסיס החברים שהתארגנו שם ואספו את עצמם. אני פשוט לא מסוגל להבין מאיפה הם לקחו את הכוחות. גייסו כוחות מקומיים, כל הכוחות שהתווספו של חיליק, והתחילו לחפש. ובינתיים, עד שעה זו, לצערנו, כיסו את רוב השטחים בלי תוצאות. אנחנו פונים ומבקשים מכולם לא לוותר, להתפלל. אנחנו עוד רוצים להיות אופטימיים, ומודים לכולם, כל האנשים וכל החברים ומשרד החוץ וחיליק מגנום, וכולם התגייסו, ואנחנו מקווים שיהיו גם תוצאות טובות. מה אתה יכול לספר על ינאי? ינאי הוא, נגיד, הבן הרביעי של המשפחה, הוא חבר ילדות, יחד עם אלון ויחד עם שר, עם חברי ילדות, הם גדלו יחד. מהגן, אני מתקשה לראות, איש בחור חסון, חייכן, אופטימי. אף אחד מהם לא לוקח סיכונים מסוימים מיותרים, כולם עשו דברים הרבה יותר מסוכנים במהלך השירות הצבאי. והטרגדיה הזו, אני עוד לא מצליח, אני וכל האחרים, להקל את הסיפור.